check-in at the hotel. רישום במלון. הכירו את פקיד הקבלה. הכירו את פקיד הקבלה. והכירו את הלקוח. והכירו את הלקוח. שלום, ברוך הבא למלון בראון. איך אני יכול לעזור לך? שלום, קוראים לי ארתור. אני צריך חדר היום. יש לכם חדר פנוי? כן, אדוני. יש לנו חדר פנוי. אתה רוצה חדר אחד או שני חדרים? חדר אחד בבקשה. מצוין. לכמה זמן אתה רוצה להישאר? אני רוצה להישאר ל3 ימים. מעולה. האם אתה רוצה חדר עם עישון או חדר בלי עישון? חדר בלי עישון, בבקשה. 2 חדרים. 2 rooms. חדר. A room. עישון. smoking. עישון. smoking. בסדר. זה עולה $55 ללילה. יש לך תעודת זהות בבקשה? אוקיי, נפלא. אבל אין לי תעודת זהות. אני תייר. אין בעיה. אז אפשר בבקשה את הדרכון שלך במקום? כן. הנה. דרכון. passport. דרכון. passport. עכשיו תחתום כאן. אין בעיה. אתם מקבלים כרטיס אשראי של אמריקן אקספרס? תחתום. sign for a man. תחתמי. sign for a woman. כרטיס אשראי. credit card. כרטיס אשראי. credit card. כן, בטח. מושלם. הנה הכרטיס שלי. תודה רבה. האם אתה יכול לתת לי את המספר טלפון שלך, אם נצטרך? כן, מספר הטלפון שלי הוא 0 5 2 3 4 6 6 6 7 1. אוקיי, הנה המפתח שלך. החדר שלך הוא מספר 271. אם אתה צריך עזרה, תתקשר למספר 7 לקבלה. תודה רבה על העזרה. עזרה. help. מפתח. key. מפתח. key. בכיף, תהנה. יום נפלא. תודה רבה. יום נפלא גם לך. So that's it, my Artyom. I hope you enjoyed